גם הממשלה הישראלית והממשלה הפלסטינאית, זה לא ימצא חן ביניהם שתקום ממשלה נוספת לישראלים ולפלסטינאים ביחד. אבל הממשלה הישראלית והממשלה הפלסטינאית לא תוכל למנוע את זה. קודם כל, אין להם שום סמכות חוקית למנוע מממשלה משותפת שתקום ביחד. אין שום חוק שכתוב לא אצל הישראלים ולא אצל הפלסטינאים שאומר שזה דבר אסור. גם אין להם זכות מורלית, מכיוון שהם לא הצליחו לעשות שלום. הם גם לא הממשלה של כל המקום, למרות שהישראלים והפלסטינאים חיים ביחד. גם אין היגיון להתנגד לממשלה משותפת, מכיוון שגם הישראלים וגם הפלסטינאים, גם הממשלות האלה, טוענות שהן מנסות כל מאמץ, והם ייתנו כל אפשרות לשלום ויהפכו כל אבן למצוא את השלום. אז פה הממשלה המשותפת היא הנוסחה לעשות את השלום, כך שלא יהיה לממשלה הישראלית או לממשלה הפלסטינאית שום היגיון להתנגד, ואם הם יתנגדו, למעשה הם יחשפו את עצמם כממשלות שלא מסוגלות ולא הצליחו ב-72 שנה האחרונה לעשות שלום. אין סכנה לישראלים ואין סכנה לפלסטינאים אם תקום ממשלה משותפת לשני הצדדים שמאפשרת לישראלים לחיות במסגרת שהם בוחרים בה, עם הצבא שלהם, עם המשטרה, עם כל הארגונים שלהם, וכמו כן לפלסטינאים. כך שאין סכנה, אין היגיון בלהתנגד לממשלה כזאת. הממשלה המשותפת, הישראלי-פלסטיני קונפדרשן, צריכה להיות ממשלה משותפת, חילונית, לשני הצדדים ביחד, שהמטרה שלה היא אך ורק הצלחה לשלום והצלחה כלכלית. תודה.